טבלה מדהימה ונראית מאוד אקטואלית דווקא לימים האלה, ונראה מדוע. דבר ראשון, הופעה בשחור, אתם רואים? שבת שירה, מעניין, שבת שירה, ומעניין שמופיע פה יגאל בן יוסף, נו, בן יוסף הוא זה שמנהל את מלחמות ישראל ויביא לגאולה. נו, רמז למלחמה שקשורה לזמן הזה, הנה יש לנו פה. כן, התורה אומרת לנו, אם נזכה, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם בחרב. זה מה שצריך עכשיו, ללא ספק. וכל זה כמובן, הכנה, אמנם נמצאים בארץ, אבל לרשת אותה, ושנקראת שלנו, רואה העולם כולו, מדינה פלסטינאית, ישראל גזלנים, תראים מה קורה. כל זאת הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בואו ורשו את הארץ והמשוואה, השם לבתיכם, לתת לכם, לאברהם, יצחק, ליעקב, כן? המעניין ביותר בטבלה הזאת היא הופעה של משיח, דילוג הכי קטן בתורה, דילוג, כן? שהזמן שיגיע בחג המצות, כן? והרב גרוסמן אמר שהניסן הזה יהיה ניסן חשוב. בכל זאת, מה עוד מעניין פה, שמתאים גם לשנה שלנו, ממש מינימלי בכל התורה. גוג, בפגישה הכי טובה, בחג הסוכות. בדיוק מה שכתוב, כן? רבי גאון, מסורת ידועה, שגוג בחג הסוכות, ומשיח בפסח. פשוט לא יאומן. אם עקבתם אחרי הטבלה שלי לגבי האסון הנורא שקרה, כן? ממש הוכחות ברורות שהיה בחינת גוג ומגוג. דרך אגב, הרבה אמרו שיש בזה שבחינה של גוג ומגוג. גוג ומגוג מתחלק לכמה מלחמות, כן? זאת הבחינה של גוג ומגוג. הייתה, בדיוק בטבלה הזאת, שמתייחסת לשבת שירה, שבת שירה שכתוב בספרים שכמו ט"ו בשבט למעשה מכינות את עם ישראל לגאולה. זה החשוב ביותר, כמובן זה אמונה, תפילה, שירה, חזרה בתשובה. בכל זאת, מה שמעניין זה, כפי שאמרנו, שמופיע פה שבת שירה, מופיע משיח בפגישה הכי טובה, כבר עם גוג וחג המצות, בדיוק כמו שהמסורת של רבי גאון. נו, היה לנו, מקווה שזה יצא מלחמת גוג ומגוג, ועכשיו הזמן שמתאים למשיח. נו, שיהיה לנו שבת שירה, שבת שירה של שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא.